קהל קדוש, ערב טוב קהל קדוש. ערב טוב, ברוך הבא. ברוכים הנמצאים, תודה רבה על ההזמנה לבית, למרפסת. יש לנו זכות שהרב הגיע אלינו. הזכות היא שלי, להיות פה בפנטאוז ככה, אל מול השתבח שמו. קרוב. אפשר לראות את כל המדינה מכאן, השתבח שמו לעד. אז קודם כל הקדוש ברוך הוא יברך את כולכם, בכל הברכות כולם, ובכל מילדי מיטב. שברוך השם, שתמיד תראו רק טוב, וכל מה שתראו יהיה שמח בעיניכם, ושתמיד תשרה הבית הזה הורה ותורה וססון ועיקר. קהל קדוש פתח תקווה, אני פה באמת נרגש להיות כאן אצל המשפחה היקרה הזו, ברוך השם, שבאמת משפחת יחזקאל, שברוך השם באמת באמת אוהבי תורה, תומכי תורה, וחלק מזיכוי הרבים הגדול שנעשה ערב ערב, באמת, באמת בקדושה ובתארה למען שעם ישראל יזכה לעוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור. אז היום כאן אני בשיעור המשך מאתמול, אני לא יודע מי מכם צפה בשיעור שהיה אתמול בביתר אלית, אבל היום זה שיעור המשך, כמו שאמרתי אתמול, שאני אמשיך את השיעור כאן לשיעור שיקח אותנו יותר למידה שאם יהיה אותה לכולנו, כך מבטיח רבנו בחיי, נזכה לגדולות גם אצל בני אדם וגם אצל השם יתברך. כי כולנו יודעים שכולנו רוצים להיות גדולים, השאלה בעיני מי גדולים. יש גדולים שהם קטנים בחיים, ויש קטנים שהם ענקיים בחיים. ואם אנחנו נדע שלהיות קטן, להיות בזוי, להיות פשוט, כמו שאומר הזמר והמשורר, לא פשוט להיות פשוט, אבל אני חושב שנכון, לא פשוט להיות פשוט, אבל מי שילמד שלהיות פשוט, למרות שזה לא פשוט, זה הדבר הכי יקר בעולם, אחרי השיעור הזה אני מבטיח לכם שהשיעור הזה יכול לרפא את לבבות כולם. יש לי את השיעור הזה בשפה הרוסית, חלקים ממנו דרשתי בקטנה בשפה שלנו, ואת השיעור הזה אתם לא תאמינו, ארבעה גויים בכנסייה במוסקבה השמיעו אותה בפול ווליום עם סעודה שהם עשו, והם פשוט כתבו לי מיילים מטורפים על השיעור הזה, כמה זה חשוב, למרות שככה הראתי עליהם בשיעור הזה, אבל בסדר, זה עבר, זה עבר אצלם, השתבח שמו לעד. אז אני כאן היום מדבר איך הופכים להיות אנשים גדולים, איך הופכים להיות אנשים שלא משנה כמה זמן חיים, לפחות החיים שלנו יהיו חיים ויראו חיים. אז אומר רבנו בחיי בן פקודה, איך מגיעים לגדולות? איך מגיעים להיות אדם גדול? אומר רבנו בחיי, והלכתי לזקנים שבדורים, הלכתי לזקנים שבדור, הלכתי לאנשים זקנים, כתוב מכל מלמדי השכלתי, ומהזקנים הרבה יותר. למה? למה כתוב זקנים? למה מעבירים את התורה לזקנים? משה מסר תורה ליהושע ויהושע, למה לזקנים? למה לא לחכמי הדור, או צעירי הדור, או גדולי הדור, או למה הזקנים? כי זקן יש לו יתרון שאין לצעיר. צעיר, כן, צעיר אולי רואה קדימה, אולי הוא מדמיין דברים קדימה, אולי הוא חי את היום, אבל זקן מה הוא היה חי? את העבר. זקן עבר אחורה, לכן זקן יותר טוב מנביא. למה? נביא, לא כל נבואה מתגשמת, לא כל נבואה מתקיימת, אבל אדם שעבר אחורה זה כבר התקיים, זה כבר היה. אני כבר ראיתי, אני כבר חוויתי. את הטעויות שלי עשיתי ואת ההצלחות שלי רשמתי. אז בוא, אומרת הגמרא, תלמד מזקן. ושאל רבנו בחיי הזקנים שבדור, איך הגעתם לגדולות? אמר, מצאתי מכנה משותף אחד לכולם, שכולם החדירו לראשם ובנפשם, שאין בזוי ממני בכל העולם. זה משפט, אם נבין אותו, כל השיעור כאן מיותר. זהו, לא מבינים אותו. לא מבינים אותו. לא מבינים איך הוא אמר דבר. איך אמר דבר כזה? תראה מה אמרו, מה אמר. הכנסתי לראשי ונפשי, וברוחי ידעתי והבנתי, שאין בזוי ממני בעולם. מכל האדם, אין אדם, כולם טובים, כולם, כך איזה זרוק אחד בסוריה. קח איזה אחד עכשיו פה, שאתה הכי בזוי ברחוב.
אומר, זכיתי לגדול, כי שהלכתי ברחוב, בפנים שלי הרגשתי שהבזוי הזה יותר טוב ממני, אני יותר בזוי ממנו. לא היו עיניי רמות! בחיים לא הרמתי את העיניים על מישהו, אמרתי, מה זה זה? אני יותר יפה, יותר חכם, יותר חמוד, יותר חתיך, יותר משכיל, יותר מצליחן, יש לי בכיס יותר ממנו, חס ושלום בחיים. כל מה שלא היה לי לא, הרגשתי שאין לי כלום. ילד קטן, שהוא יודע שאבא שלו יותר ממנו. אבא שלו מה אומר לו, הוא עושה? כן. מעניש אותו, הוא נענש? מכה אותו, הוא מקבל באהבה? לא כועס, למה? אבא שלי, אבא שלי גדול, אני תחת אבא שלי. אומר רבנו ברכה, ואם כל בני העולם היו מרגישים שכל מי שעומד מולם הוא מענישם, הוא מכה אותם, הוא מבזה אותם, כאילו האביב שמכה בנו. מה אתה עכשיו עשתה לי? זה כאילו אבא שלי, אני מקבל באהבה. למה? מותר לך, אני כלום. אתה יודע כמה רציחות היו נמנע, כמה רציחות היית מונע? נחלן, עדיין התרמנו, מי מגיע לגדולות וחייו חיים וכל ימיו ימים? אחד שאומר אני כלום. אתה מבין, עכשיו אתה בא לאיזה מישהו בחוץ מלווה, ואתה אומר לו הבחור, אני לא מחזיר לך, אתה אין רנטות שבא, ואם אתה עוד פעם תפנה אליי בטלפון אני גם בא אליך, אני אוכל אותך. עכשיו הוא אומר, אני אוכל אותך, אוכל תסביך. הוא אומר, עכשיו נשאר פה הראש שאני אוכל אותו שהוא אוכל אותי. אמא אמרת, אתה צודק, אני כלום, מי אני? אני איך בכלל, איך נהייתי מלווה בכלל? אני איזה כזה פרייר כמוני. שתיהם היו חיים. אם גם היה בן אדם יודע להגיד, אני אשם ולא לך. כן, מה, לא, מה זה, זה, זה. אני בא, אני בזוי. דרך האנשים היו חושבים עכשיו, אני פחות ממך. ואתה חושב שאתה פחות ממני. איזה כבוד היה. דע לך. איזה עולם יפה היה. תחשוב שבעל ואישה עכשיו חיים ביחד, והוא כל יום אומר לאשתו, איך את יכולה לקום עם פרצוף כזה בבוקר? איך, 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 כפרה עלייך? והיא אומרת לו, כפרה, אתה הכי יפה. חתיך עולם אתה. בן 80, מקופל, מקופלת. פסק זמן כבר, הוא לא יכול לאכול אבטיח, יש לו רק חניכיים. והיא אומרת, איזה שיניים יפות יש לך. איזה מאמי אתה. אתה ילד, איזה ילד, אני בן שלא נראה בכלל. איזה מה זה? איזה, לא, לא. הוא אומר, לא, אני מכוער, איך התחתנת איתי? איך התחתנת איתי? מה אני, מה? תכף האישה הייתה אומרת לבעלה, אבל זה היה בדורות. זה היה, ואתה, תכף אם היום היינו חיים ככה. זה שנגמר. תראה מה אומרים רבותינו, אתה לא מבין מה אומרים, תראה מה שאתה אומר זה אחד על אחד. תשמע מה אומרים רבותינו, מה שאמרת עכשיו זה אחד על אחד. תראה מה אומר המדרש, תראה מה כותב המדרש. המדרש כותב, הנה אני שמכיר זוגות שחיים שנים מאוהבים ומסתדרים ומוחלים זה לזה ואוהבים זה את זה ובשפה שלנו מטורפים זה על זה. למה? למה? כי מה? כי הוא לא מאמין איך היא אוהבת אותו. מה עשיתי שאת אוהבת אותי? מה יש בי? יש לנו מקרה כזה. תקשיב, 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 איך את אוהבת אותי? מי אני? והיא אומרת, ואני לא מאמינה שככה אני יפה בעיניך וטובה בעיניך, ואיך את אוהב אותי, שאני כלום. ואומרים במדרש שמבינים זוגות אחד על השני, אחד, אני חושב עליי שאני כלום, ואת חושבת שאת כלום? אבל אני חושב שאת הרבה, ואת חושבת שאני הרבה? כל החיים יהיה מאושר. אבל מה קורה? הוא חושב שהוא נאמבר וואן. והיא חושבת שהיא, ז'אן פול ון דה יומונד. היא אומרת לה, מאמי, אם לא אתה, יהיה פה תורות! היא חושבת, היא איקאה! בית מרקחת! מה זה זה? אתה לא רואה אותי, אני אלקוג'ל! מה זה זה? זה צריך לעשות לך ככה בידיים, להעיף אותך, יא בבק. שאת עם הריח, תיזהר. אומרים רבותינו, אם רק היינו יודעים שאנחנו כלום. כלום, אני כלום, אני כלום, אני מה אני כלום, בזוי אני. כלום, אני בזוי. כל הבעיות בין האחים. כל הבעיות בין הורים וילדים, כל הבעיות ככה בין שותפים, כל הבעיות בין זוגות, כל הבעיות בין חברות, בין חברות, בין כל הבעיות זה שיש שם מישהו שהוא מרגיש שהוא יותר טוב ממך. ואין עין האדם
הוא במיוחד בורא עולם. אין יכול להביט באדם שמחשיב עצמו משהו. אתה יכול לשבת בשולחן שאתה יושב, אתה יושב ואני אומר לך, מה, זה אני קניתי, זה אני הבאתי לו, אתמול סידרתי לו, מה קרה לך, זה מה זה, כל מה שאתה רואה עליו זה אני נתבשתי אותה. מה זה זה, אתה עכשיו, אתה יושב איתו, מה אתה יושב איתו 10 דקות, אתה מרגיש שאתה יושב עם אלוהים? מה זה זה, זה מינימום, זה מינימום המלאך גבריאל, זה מה זה זה, גברי ועזרי. בוא נראה, אתה שומע רגע משהו, אני חייב להפריע לך. תפריע חופשי. אני חייב, שומע את השיעור הזה. את המשפטים האלה, הכל מההתחלה, אצלי שיהיה בטלפון, בוואטסאפ, משהו שאני חייב את זה. זה בלייב, יש לי... בלייב עכשיו בפייסבוק, זה שמור. אוקיי, אבל אני צריך את זה שמור. שמור, למה יש לי שמור. את הדברים האלה שאני צריך להעביר מסר, ואני צריך אותם איתי. יעני, אתה אומר שהוא הזה בא לך בולה. מה זה כפפה? אה, כפפה ליד. כמו אלכו ג'ל. מה חשבת? אך, אתה תמסור נפש, עשו שיעור בכזה, בן פורד, הראש שלו דיון הזה. הייתי חייב להפריע לך שאני צריך את זה. לא, רבותיי, מישהו שם בלייב, תשמרו לו את זה, תשלחו לו את זה במייל. דחוף. רבותיי, להוציא אייפונים. להוציא אייפונים. בלי קיצורים, בלי כלום. בלי קיצורים, אני אגיד לך את האמת, מאז שאני יש לייב, אין יותר עריכה. יעני, אמרתי על רון חולדאי מרשימו, זה נשאר. אבל לא אמרת. לא, היום לא. רגע. אל תדליק אותי. הלא, איזה, איזה. שתבר שם, רגע, עוד לא נדלקתי, רגע. עוד לא נדלקתי. עד לאן, זה בלעד מותחת. אתה יודע, אני מתחיל כמו יהודי פשוט. אני איך שלא יודעת, הלימיאטורים יוצא לי הקפקזי של היהודי שם, יודע, נגמר, אני אגר. בסדר, תשמרו לו את השיעור, תשמרו לו. איי, אומר רבנו בריא. אומר לא בעיני אדם ולא בעיני אלוקים, מבוזה אותו אדם. מה, אומר לך, מה, הנה, אתה רואה את כל זה, מה, אני בגיל 22 כבר זה היה לי, זה מה אתה. מה, אני גיל 20, אני הבאתי אותה, מה קרה לך? אני החברות שאתה מתות עליי, מה, אז אם אני עכשיו ככה וזה, הם פה אצלי, אני מזה, זה אומר הקדוס, אומר, בני אדם חכמים יסנאו, לא יסבלו אותך. ואני הקדוש ברוך הוא, אני מתעב אותך. אתה תאווה, אתה כמו אלה במסעיות אצל רון, בעיר, אתה כזה. אתה חושב שאתה גבר, ובשבילי אתה, יש לך בעל. יש עכשיו חיילים, קיבלו פרסומת, מסכנים, בעשו מילואים, מאות אלפים. מסכנים, כל המילואימניקים, מה קיבלו? פרסומת של איזה חברה שעושה ביטוחים עם בחור ו... איך כתבו בכתבה? פלוני ובועלו. לא אשתו, בעלו, יעני, בועלו. זה שעושה לו... זה שבועל, כן, עם הכרית. כן, אתה מה עכשיו עם הוא, אתה מבין? אומר הקדוש ברוך הוא, זה שאתה עם הכרית על המסעית בעיר של רוני, אתה יותר גרוע ממנו, כי אתה גאווה. יש לך גאווה. אין יותר גרוע מהגאווה. אין יותר גרוע מהגאווה. אין. אני חושב זה המידה הכי גרוע. זה מה, וזה תקשיב, זה מה שמפיל דם, מה כתוב לפני שבר? גאון. תראה אם אתה נופל מקומה 20 פה, חס ושלום, זה מקום גבוה. ואם אתה נופל מקום נמוך, קומה ראשונה, מי יישאר חי? מי נמוך? ברור. אני פה מי שנשאר חי, אולי רק בטמן. אתה יודע, המשפט הזה שאתה אומר של הגאווה, פעם שמעתי שיעור של הרב שלום ארוש באוטו בזה בדיס, ואז הוא דיבר, ואז הוא אמר, כשתכלה הגאווה מן העולם. אמת. וזה משפט... זה כותב רבי נחמן ברסלב. שהגאווה תיעלם מן העולם, יבוא משיח. יבוא משיח. אבל אם תתמלא כל העולם בגאווה, יבוא משיח מתוך צרות רבות. הנה, תשמע, תשמע. תשמע מה שאתה אומר, תשמע, הנה, תשמע מה שאתה אומר, תשמע. תשמע מה שאתה אומר, הנה, תראה, תראה מי כותב, מה שאתה, שמע, רבי נחמן, תראה מה כותב. אומר רבי נחמן, עיקר גדולתו של יהודי זה שפלותו. אל תספור כמה ספרים הוא כתב. אל תגיד איזה ספרים יש לו, יא, איזה חוכמה יוצאת ממנו. אומר רבי נחמן, לא, תספור כמה השפילו אותו, והוא שתק. שמעת? איך אתה עכשיו אומר מי תלמיד חכם, מי צדיק, איך אתה סופר? איזה ספרים הוא השאיר, נכון? זה מה שאתה אומר, נכון? איזה ספרים הוא השאיר, נכון? מה, איזה שיעורים, וואי, איזה דיבורים, וואי, איזה פה, איזה לשון, נכון? אומר רבי נחמן, לא. ספור כמה פעמים השפילו אותו, וכמה שיותר השפילו והוא שתק, כך הוא גדול. כל הבזיונות שלו. תאר לך עכשיו עובר ילד בחוץ, ובחור עובר, אומרים מה סיפור, סיפרתי כמה פעמים, אבא שרד לזרוק פח אשפה בערב שבת, ישבו אלה, הילדים,
זרק להם איזה מילה, תהיו בשקט, הילדה שלי יושנת, אל תעשו רעש, לקח ילד, רצח, דקה, זוכרים את הסיפור. תראה לך שעכשיו האבא, זה נגיד היה מדבר, והילד היה שומע את השיעור הזה, ואומר, מה, מי אני בכלל שואל? הוא צודק, הוא מהיר לי, מה? הוא צודק שהוא מהיר לי, אני עושה רעש, אני, איזה בזוי אני, איזה מבוזה אני. סליחה, אבא לי. היה חוזר האבא, ארבעה ילדים זוכים לאבא כל החיים. והנה, אה? לא שתק, ארבעה יתומים ואלמנה. למה? חשב שאני, לא תגיד, מה, אני בן 16-17, יש לי בקבוקה רק ביד, אני לא פראייר, אני, מה, אני, מה? אני ראיתי סנדק 1, 2 ו-3 עם פני צלקת במקביל. צריך להוריד את כל ה... מה היה שומע, זה זכות שישמע. לא, עוד הפעם, זה חוזר, זה עמידת הגאווה, זה הגאווה. בגלל זה צריך כל הזמן. אומר הקדוש ברוך הוא, והן יצר הרע יותר גדול באדם מיצר תאוות הגאווה שאני שווה בעולם משהו. אני שווה משהו. אם אתה חושב שאתה שווה, זה הסוף שלך. אתה לא שווה. זהו, זה הסוף שלך. אתה רוצה לחיות חיים של עושר עם אשתך, עם השותפים שלך, עם אבא שלך, עם אמא שלך, עם כולם. אני לא שווה כלום. אתה יושב בשולחן עם בחור, צעיר ממך בעשר שנים, ויושב מולכם מישהו ואומר לך, אתה עם הזקן, אתה בשבילי כלום. הבחור הזה, מה הוא אומר קדוש? אתה לא מכיר אותך, לא מעניין אותי, גם לא סומך עליך. ואתה יושב בשולחן ואתה אומר לו, אתה בא לך להגיד, אתה צודק, מה יש לסמוך עליי? תראה, מה יש לך לסמוך עליי? איך תסמוך עליי? כל החרדים גנבים. אני הכי גנבים. ככה אתה צריך לחשוב. אני מה אני? למה שזה לי כזה? אתה צודק. למה אם תחשוב שאתה ישר ואין כמוך ואתה צדיק ואתה... אתה תנגח בו בשולחן. למה? כי אתה חושב שאתה שווה משהו. אתה יודע שאתה ישר? תמיד תחשוב, עם כל מה שאני ישר, יש יותר ישרים ממני. כולם יותר ישרים, אני צריך עוד להתיישר. עוד יותר להתיישר, אני לא מספיק כמה אני ישר. אני חושב שאני טועה שאני ישר. יש כאלה ישרים, וואי, איזה ישרים. אני איפה? אני צריך ללמוד מהם. ומי הוא האדם הנקרא אדם? הבזוי בפני כל אדם. זה בן אדם. אני בזוי בפני כולם. אומר הקדוש ברוך הוא, עליך אני רוצה להגיד עליך, עליך אני יכול לקרוא, הנה בן אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, עליך אני קורא, עליך אני קורא, בן אדם מה לך נרדם? קום! אחד כמוך אסור שישן, אתה צריך להתהלך בעולם. למה? בן אדם מה לך נרדם? קום! בתחנונים, למה? למה בתחנונים? אבא, אני לא שווה כלום, אבא. אני מתחנן לך, אבא, אני ישעדנו על הרס דווי. אומר המדרש שהשכינה של הקדוש ברוך הוא נמצאת עם החולה בבית חולים, עליו. כופר, יש לו לא יודע מה, כל הגוף קרקועים, פרחים, שפנים, אני יודע מה, נחשים. והוא בית חולים, שוכב על הרס דווי. אומרת הגמרא שכינה עליו, למה? למה כולו נזקק לקדוש ברוך הוא. איך אומר לבורא עולם במיטה? אבא, תוציא אותי מכאן, אבא, אני כלום. תוציא אותי, אבא, תרפא אותי, אני לא יכולה, תוציא אותי, אבא. מה? אומר הקדוש ברוך הוא, אחד שנכנע כלפי השמיים, אחד שמבין אני כלום, אומר הקדוש ברוך הוא, שכינה עליו. למה להגיע להיות חולה, ואז להגיד, אבא, אני כלום. תהיה בריא, אבל תגיד, אני כלום. שכינה עליך. כל המחלה שלנו, בוא תזכור מה אני אומר לך, כל המחלה שלנו זה הדמיון היצרה שאנחנו חושבים משהו. זה הדמיון שנכנס למוח, היצרה, היצירה הזאת, רונן, אתה שווה, תראה, רונן, עשתה איזה שתי פעולות, אתה שווה, אף אחד לא יכול לדבר, לזלזל בך, אתה שווה! זה יצרה רע, ואז אתה חושב שאתה שווה, ואם שהוא מדבר לך במקום, אתה מחזיר לו, אתה נוקם, אתה נותר, אתה משיב לו, אתה נפרד ממנו, אתה זורק אותו, אתה מעיף אותו, ומה עושה? זה צוחק עליך, יצרה. תראה איך פספסת ההזדמנות של החיים. תשתוק. לא שתקת. תסתכל, בוא תשמע. מספרים רבותינו שהיה שידוך של גבר ואישה. יצאו גבר ואישה לשידוך. לא הסתדר. בא, ישבו כל החברים, בשפה שלנו ברחוב היום, יוצאים לשידוך, בא, אומרים לה, מה, הוא לא רצה אותך, הוא לא רצה אותך. מה ישר היא אומרת, הוא לא רצה אותי, זה אני לא רציתי אותה, נכון? אלק לא רצה אותי, היה מת עליי, אתה יודע איך הוא לא ראית העיניים? זה אני פשוט, הוא לא בא לי טוב, אני אהבתי אותו, עשיתי לו גליץ', נראה, אין לך מה, מהלך, הוא לא רצה אותי. אני עכשיו טלפון אחד, אני וואטסאפ אחד הוא פה. כן. כן, תוך שלם.
אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה הייתה לך הזדמנות, נפלת בגאווה. זה הנפילה של החיים שלך. אם היו אומרים לך, הוא לא רצה אותך, היית אומרת, וואלה, איך הוא ירצה אותי? מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה שהוא לא רצה אותי, ככה השם רצה. זה מה שהוא ברא אותי. ככה ברא אותי, מכוער את האף שלי בכלל בעין, העין שלי באוזן, האוזן שלי בסנטר, מה אני אעשה? מה אני אעשה? האף שלי בכלל יש לו נוטה ימינה, מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני ארבע ניתוחים לא יעזרו לי, מה אני אעשה? זה מה שקיבלתי. כן, זה מה שאני קיבלתי. אומר הקדוש ברוך הוא אחת כמוך, אם הייתה אומרת ומקבלת באהבה, ברור שהוא לא ירצה. כזה בחור חתיך מושלם ירצה פצועה כמוני, איך ירצה? אומרים רבותינו, אחת כזאת, דע לך, בסוף מי שירצה בה, יהיה הגבוה והמורם ביותר. למה? כי גבר אמיתי מה אוהב? תנועה. מבוטלת, שפל רוח. שפל רוח, שפל רוח זה הדבר הכי גבוה בעולם. אדם שהוא שפל רוח, הכי גבוה. תראה לך עכשיו סיפור אחר, הפוך, יושב איתך בן אדם בשולחן, ואתה יודע שהוא חכם, מצליחן, יש לו הכל. אתה אומר לו, בנצ'יק, בן, תגיד לי, בן, מה, אתה זוכר? אני לא זוכר מה, אתה סתם מחמיא לי, איזה עשיתי, מה עשיתי? בחיים לא עשיתי חסד, אני גנב, בן גנב, כל המשפחה שלי גנבים, מה זה? לא, אתה אומר לו, בבי, אני זוכר איך אתה היית איתומה, אתה זוכר איך עשתה לתה חתונה? אני עשתי איתומה חתונה, שיקרתי לך, זה עשיתי. אני, מה אני עשיתי? מה פתאום? אני, אל תגיד שטויות כאלה, איזה עשיתי? אני אתמול בלילה פרצתי לשעין שלי, לקחתי ממנו איזה, מה קרה כזה, מה פתאום? איך כיף לשבת עם אחד כזה? אפילו לא מסכים שיגידו עליו משהו. איזה כיף, אתה אומר, וואלה, תראה מה זה, עשה מיליון חסדים, לא רוצה, לא מדבר, לא מדבר, כאילו כלום. איזה, זה אחד כזה יוצא לך, משוכן לך הביתה, אתה בוכה, למה הוא הלך? זה כיף, הוא פה לא מדבר. לא, הוא לא מבין כלום, לא יודע. אני ישבתי עם אנשים, תלמידי חכמים. כולם דיברו שם. הידעתי שהוא יודע את התשובה. שאלו אותו, ואתה, מה התשובה? שואלים אותי מה התשובה? אני שומע אתכם, אני מתענג. נראה לי כל התשובות נכונות. אני לא יודע מה התשובה. אמרת, תגיד לי, רבנו, אתה ידעת את התשובה. הוא אומר לי, מה זה נותן לי שאני יודע את התשובה? שהיו מרימים לי, מחמיאים לי, מה פתאום? מה זה, מה פתאום? זה כבר מידע של הרב לופיאן מספר, תראו מה מספר, אומר, באתי לרב לופיאן הביתה. אני נכנס אליו הביתה, יאכיל אותי, ישקע אותי, סידר לי, לקח אותי לשיעור איתו. חזרנו הביתה, שם אותי בתוך החדר, ופתאום אני שומע את הרב בוכה מהחדר שלו, בוכה, מיילל, לירן בוכה מיילל, מה זה מיילל? בוכה כאילו הרביצו לו. אומר אותו תלמיד, ואני שמעתי במו אוזניי, שמעתי. שהרב אמר ולא תביא תועבה אל ביתך. הוא אומר, לא הבנתי, חשבתי שהוא הביא אותי, התכוון תועבה. הוא אומר, ואיך הבאתי תועבה לבית שלי, איך הבא, צרח. הוא אומר, לא יכולתי, לא נרדמתי, הבוקר אמרתי לו, רבנו, על מה הרב בכה? אני שמעתי את הרב, שמתי, על מה הרב בכה? הוא אומר, אתה יודע, הבאתי אותך אליי הביתה. בא להגיד לו, מה, ואני תועבה? אמר לו, והרב. אומר לו, והאכלתי אותך ואתה חושב שזה ממני? אמרת לי תודה ואני מתבייש, אתה חושב שזה אני? לקחת לך איתי לשיעור תורה, ראית איך כולם עומדו בשבילי? הוא אומר, אתה חושב שהכבוד הזה מגיע לי? אתה יודע איזה, עם איזה תועבה באתי, עם איזה כבוד צרוח באתי הביתה? אני לא יודע איך... אתה יודע איך אני מתבייש ששמתי לך אוכל ואמרת לי פעם, מאה פעם תודה, אין כמוך הרב, אני לא יודע, איזה תועבה... אני כאילו הבאתי אותך ואני ממש מצטער, אני שמח שאתה, אני מצטער, איזה כבוד קיבלתי. מספר אותו תלמיד יום אחרי, הוא כתב שלט, אה, לקח שלט, לא קשקוש, לקח שלט, כתב, אני מבקש מכולכם, אם אתם רוצים שהרב יחיה, בבקשה ממכם, אני מתחנן אליכם לא לעמוד שאני נכנס וגם לא לצעוק את השם שלי, ואם אפשר גם לא לנשק אותי, תודה. לא, היה סובל מזה. סובל, לא רוצה כבוד, מה אני... יכולתי לא לדבר, מה אני, זה כמו אתה מהשם, מה זה, אני? עד שנגיע לדבר כזה... מי יש כאן אנשים? יש כאן אנשים! בוא, אני אברך אותך! בוא! אני אברך אותך! אני אברך אותך! ברכה שלי זה ברכת אלוקים! מה זה? זה כאילו אלוהים ברך אותך! בוא! מה קרה לך? 5,000. איך? לא, עזב אותך! איזה 5,000? מקדמה 5,000. לא, בוא, אני אברך אותך! ברכה שלי! מה זה? אתה יודע מה זה ברכה שלי? מה זה? אני מלאך על שתיים! מה זה? אם אני ברכתי, זה אפילו אלוקים לא יכול לברך כמוני! מה זה? אז אתה אומר, הברכות
יש כאלה חושבים הברכה שלו, זהו, זהו, הברכה שלו, אני בירכתי, אני בירכתי, אני, מי אתה? הרב לובליאן שם שלט, אומר, ואת אלה שבירכתי ואברך, אני מברך רק מסיבה אחת ובירכתי. כי כתוב בתורה לא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. אני אדם הכי בזוי, אבל גם בזוי מותר לו לברך כי ביקשו ממנו. רק מזה אני מברך. תגיד הרב, אתה חושב מישהו פעם יגיע, נגיע פה בעיון הדבר הזה? עבודה, מוטי, עבודה. עבודה יומיומית, אני לא שווה כלום. אני לא שווה... אני לפעמים גם חושב, אבל שאני לפעמים נוסע, רואה את האנשים הרשעים האלה. רבי שלמה זלמן אוירבך, זה לא הרבה. אז גם אתה יודע, אמורים אסור להגיד עליהם רשעים, למה אנחנו לא... זה לא 200 שנה אחורה, רבי שלמה זלמן אוירבך מקבל מעטפה בדואר. פותח את המעטפה, פותח, קורא, אחיין שלו כתב לו 300 שאלות בהלכה. התחיל לכתוב את השאלות ובוכה שהוא כותב אותן. התחיל לכתוב את התשובות והוא בוכה שהוא כותב את התשובות. הוא כותב את התשובות והוא בוכה. ואז הוא כותב לו בסוף, ושם את זה בהתחלה. אמר לו, אחייני, אהובי, בני, יקירי. עניתי לך על כל השאלות שלך. אבל כל שאלה שעניתי לך עליה תשובה, דמעותיי לא פסקו בגללך. והסיבה היא אחת, למה הדבר היה צריך להחזיק מכתב שכתוב לכבוד הגאון הצדיק החסיד הרב שלמה. למה? לא היה מספיק לכתוב לכבוד דודי היקר שלמה זלמן? למה הדבר צריך לדעת שפה נמצא צדיק שאני לא? ועל זה בכיתי ועם בכי כתבתי לך את כל התשובות. איפה זה רמות, כמו שאמרת בתחילת השיעור, היום אתה מדבר עם הרועב. זה, אתה יודע, זה כבר, אני חושב שזה מה שאתה אומר עכשיו, זה כבר יהיה הסוף. מוטי כפרה, זה הרבנים האמיתיים, זה טוב, תקשיב. שיגיעו לזה, תקשיב. אם יגיעו לזה. חילוני שרוצה, כפרה עליך, חילוני שרוצה לדעת מה זה דעת תורה, חילוני. שרוצה להבין מה זה בני תורה ודעת תורה, חילוני, שיראה את הקטעים של השיעור הזה ויבין מה התורה דורשת. ואם הוא רואה חרדי גאוותן, שיבין שזה לא חרדי, זה חיידק עם קורונה מעליך. זה, חרדי אמיתי, זה מה שאני מדבר בשיעור. שנאת השם, כל גבע לב השם שונא. מי שהלב שלו מתגאה עליך, אני יש לי יותר ממך, אני שווה יותר ממך, אני טוב ממך, אני יפה ממך, אני טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, תועבה, זה לא תביא תועבה על ביתך. על מה נאמר? על גאוותנים. זה כאילו נכנסת עכשיו ארבע בחורים ואתה מתחתן עם ארבעתם. על גאווה. אז עוד פעם הגענו למידה הזאת, אז זה המידה הכי חזקה אם ככה. קראת ספר אורחות צדיקים, מידה ראשונה פסולה, באורחות צדיקים, שער ראשון, שער הגאווה. אחריה בא שער ענווה. הפוך מהגאווה. שהגאוותנים רק מפסידים, רק נזרוקים, חייהם אינם חיים, ובזויים בשמיים ובארץ, ושנואים אצל הקדוש ברוך הוא. אין שנוי כגאוותן. עשית לכולם הכל. אם אתה חושב שאתה עשית ואתה מתגאה בזה, לא, חבל שעשית. סיפרת עכשיו למישהו שזהו, אני אומר לך, כמה, אני על עצמי, אני עשיתי, כמה מצוות שעשיתי, הפסדתי. אני רונן, הפסדתי. למה סיפרתי למישהו שעשיתי? הפסדתי. עצם זה שסיפרתי, התגאיתי. קיבלתי ממנו כבוד, ככה עזרת לו, כל הכבוד לך רונן. הפסדתי את המצווה. לא עשיתי. למה? קיבלתי עליה כבוד בשמיים, בזוי אני עושה. אומרת הגמרא, היו שתי קדושי עולם, לא סתם קדושים. קדושי עולם, הם אמוראים. אחד שמו היה רבה, ואחד שמו היה רב יוסף. רצו להביא עכשיו ראש כולל ישיבה. אמרו, הנה שתיכם יושבים מולי. באו לבחור את הראש כולל. אמרו, רבותיי, מה אתם אומרים, בחירה? אמרו, בחירה קשה, בוא נשאל אותם, מה הם אומרים? יש מישהו לא רוצה להיות ראשון לציון? יש מישהו לא רוצה להיות הראשון בראשון? דודו טופז, מסכן, ירדתי פעם הראשון בבידור, תראה לאיזה אבונות הגיע.
אם הוא היה אומר את שלי עשיתי, וכל מה שנתן לי, השם נתן לי, הבן אדם יש לו בתים, ארמונות, מכוניות, נכסים, חנויות, פנטאוזים, דירות, מה אין לו? השיג הכל, כבוד, הראשון בבידור, הקהל מחה לו על הצ'חצ'חים, הקהל מחה לו על מה לא מחה לו, אהבו אותו, רייטינג, בעל חסד, אדם לב זהב היה לו, מספרים על דודו פז שלב זהב, רחמן. הגיע לגיל מבוגר, כבר נהיו חדשים. חדשים לבקרים, כבר, הוא כבר לא הראשון בבידור, הוא אפילו לא עשירי בבידור, אף תוכנית לא רוצה לשדר אותו. אותם תוכניות שרוצות לשדר את בהישרדות פרומו, שרוצים לשרוף ספר, תהילים, זה שידרו. אבל אותו לא רצו לשדר. ככה זה הפוך אצלנו. איזה נזק הוא עשה. שלח אנשים, שלח אנשים להרביץ, שלח אנשים, זה מסכן, מסכן, מהתסכול. למה? אני שווה משהו, איך ישאירו אותי מאחורה? הוא לא ישלים עם זה. הוא לא ישלים עם זה. תחשוב שהוא היה משלים עם זה. צודקים, אני כבר מבוגר, זה כנסתי את שלי, חלס, ניתן לדור הצעיר להתקדם. אה, אבל לא, לא, אני רוצה להישאר ראשון עד שאני אמות. גם שאני אמות רוצה להישאר ראשון. מה קרה לו? שם חבל. לא שרד. אני האחרון בבידור. אבל כבוד הרב, שאלה. יש דברים שבן אדם, לא שהוא מתגרם, רוצה להתפאר במה שהוא השיג והגיע. יש התפארות אחת שמותרת. ומוסר. בפני הילדים שלך. להגיד להם בזכות שהלכתי למה, עם הקדור. למה? אם אני למשל, אני אתן לך דוגמה. תן לי דוגמה, תן לי דוגמה. אני עשיתי ספר תורה לאבא שלי, ספר יפה. כן. גם עשינו מסיבה בשביל שכולם יראו מה עשינו. גם עשינו את הדברים הטובים. עשית בשביל אבא או בשביל להראות שעשיתי? לא, ברור שזה בשביל אבא. אני עשיתי את זה רק בשביל אבא. מתי מותר לך לספר למי שעשיתי ספר תורה? בזכרו לברכה זה היה לזכות גם הרב עובדיה יוסף. מתי מותר לך לספר למי שעשיתי ספר תורה? רק בתנאי אחד. שאתה רוצה לחזק אותו שגם הוא יכניס ספר תורה. אני השתדלתי גם לעשות את זה עם אנשים. אבל אם רציתי לספר לו איך עשיתי ואיך עשיתי ואיך עשיתי ואני עשיתי? לא שווה. לא שווה. אבל זה... אדם אסור לו לספר על הצדקות שלו, על המעשר שלו. כן, אבל עכשיו... אבל מותר לו לבוא להגיד, שמה, אני עושה חומש. שנייה, רגע. לא בשביל הגאווה, כדי ש... עכשיו להגיד לך למידה הזאת. כן, בבקשה, בבקשה. אבל אם אנחנו... זה לא עכשיו, עכשיו אני בא ואומר, שומע, כבוד הרב, אני עשיתי ספר תורה. אני לא מספר לך את זה. אני מספר, לא מדברים את זה בעיניו, שבאים אנשים שמדברים על הדבר הזה וזה, אז אני אומר, גם אני עשיתי ספר תורה. למה? מה אתה רוצה להראות? לא צריך להגיד את זה. בן אדם מדבר על זה. שאתה לא פחות ממנו? לא, לא שפחות ממנו. אז? כאילו להגיד לו גם, אני אצלי... חפש את הסיבה? למה אני אומר לו שגם אני אבד את ספר תורה? חפש את הסיבה. אמיתי תהיה איתי, מוטי. על זה, שגם יעשה. אם אתה רוצה להגיד לו שגם אני אעשה ספר תורה של... להראות לו שתעשה כמה זה ערך גדול, מותר לך. מותר לך להתפאר בדבר כדי שהוא יעשה... את מה שעשית. לזיכוי הרבים. לזה לזכות הרבים. לזכות הרבים. נכון? זה רק על זה אנחנו מדברים. כן, רק על זה. אבל אם אתה רוצה להגיד לו, אתה חושב שרק עשית גם אני עשיתי? לא. אתה צודק כפרה, תברך אותי שגם אני אעשה. ואתה יודע שעשית. תברך אותי שגם אני אעשה. שאני אזכה לך. הלוואי עליי גם אני אזכה. הלוואי אני אכתוב עוד פעם אחת. הלוואי שאני אזכה. אומרת לך הגמרא, יושב רבא ורב יוסף. לא יודעים את מי לבחור. אמרו טוב, רבא, למה לך מגיע? ראית, היה לנו מקודם בחירות, כולם רוצים להיות ראשונים, נכון? בחירות לראש העיר, ראש הממשלה, רב העיר, רב המדינה, כולם רוצים להיות. שאלו רבא, מה, למה אתה? אומר להם, אני, למה אני רוצה להיות? בסדר, כל הקהילה פה אומרת, יש שתי גדולים, שתי אחים גדולים ענקיים, בוא תגיד לי למה אתה? אומר לו, אני, למה אני ביקשתי להיות? אומר לו, רבא, למה אתה? אומר לו, אני? תראה רב יוסף איזה קדוש, מה אני, מי אני, מה זה אני, מה? אני בכלל לא רוצה, אומר לו, מה זה, אני מתבייש שאני יושב פה בתור מועמד. אומר לו, טוב, אז רב יוסף, אם ככה רב יוסף, אני אגיד לך, אתה רב יוסף. תראה מה כותב המדרש, תראה מה כותב המדרש. תסתכלו מה כותב המדרש. תסתכל, אני, שאני קורא את זה, אני לא מאמין שזה קיים. אומר רב יוסף, אני בזוי, לידו כלום אני. אני אפילו לא יודע למה אני יושב פה. ושהוא מדבר, שהוא לא יודע מה יושב פה. על אחד כמה וכמה אני, מה אני יושב פה. הוא חייב להיות ראש ישיבה, מה זה אני? שאני שומע את זה, לא בא לי לחיות. אני ראש, מה זה, מה פתאום? אני כתר, מה פתאום? אני, מה פתאום? אומרת הגמרא, מה זכה רבא? מה זכה? מה זכה רבא?
ש-22 שנה על שוויתר על הכתר, 22 שנות מלוכה שמלך חברו, זכה שלא נכנסה מחלה, חולי, אפילו שפעת בתוך ביתו. 22 שנה, ילדים, נכדים, כל מי שנכנס לבית. יש מדרש שאומר שכל מי שחדר לתוך ביתו ויצא, עצם זה שחדר לבית של ותרן כזה, גם אם היה חולה, יש מדרש שאומר, המפרשים אומרים גם, עברי. למה? בבית הזה אין אני ראשון, כולם שווים. הבית הזה של כולם. אני? כלום. הוא יותר גדול ממנו. אבל זה יקרה בדיוק עוד 888 מיליון שנה. זה ככה, נכון? איך זה לדבר הזה? איך כתוב בתורה? ויוסף שהיה במצרים. שאלה שמיני. מה זה יוסף שהיה? מה, אנחנו לא יודעים שהיה במצרים? כולם יודעים שהיה במצרים. מה זה יוסף שהיה במצרים? אומרת הגמרא, אל תשכח לדעת מי היה יוסף. שגם שהיה בבור היה יוסף, גם שהיה מלך במצרים היה יוסף, ואל תשכח בסוף, ויוסף שהיה במצרים. שאיפה שהוא לא היה במצרים, הוא נשאר אותו יוסף. בבור, במלוכה, בהכתרה, במלך על כולם, במתחת לכולם, זה אותו יוסף. כלום. זרקו אותי לבור, מגיע לי. עשו אותי מלך, לא מגיע לי. אני אותו יוסף. ויוסף שהיה במצרים. זה בן אדם כזה יכול לקרות עד מעשה. כזה ממליכים אותו. כזה ממליכים אותו. אומרת הספר חסידים אומר, מתושלח וירד. חיו 962 שנה ומתושלח 969 שנה. למה? אומר ספר חסידים, ירד שנקרא ירד, שהוריד את עצמו מכולם. ירד, נקרא ירד, למה? הוריד את עצמו מכולם. ומתושלח, למה מתושלח? מתושלח. אני מת, אני. אני מת בפניך. אני מת למענך. כך, אני כלום. כך, אני רק, אני כלום. שתיכם כלום? תחיו 900 ושנים. קח את הבן אדם הכי מאושר בכדור. זה הבן אדם שאומר לך עד היום, עם כל מה שיש לו, מה, זה לא אני, זה לא אני, זה אלוקים, לא יודע, אני טמבל, הוא הביא לי מתנה. כי כלום, כמה, 70, 80 שנה, אני בגבור, מה, כאילו, מה, איך אני לא יודע מה. מה אני? מה, אני חייב להקריא לכם משהו שאתמול כתבתי את זה. אני חייב להגיד דווקא הבית הזה, שהבית הזה כל כך רוצה את זה בשידור חי, לא רק חי, רוצה את זה בוואטסאפ הפרטי. בוא. יש פה בקשה אישית. הרב, יש פה בקשה. בוא, בוא, מוטי, כפרה עליך. זה אני אומר לך, אתה תאהב את זה. אתה איש אמת, אתה אוהב את האמת. בוא תשמע. אומר רבנו בחיי בן פקודה, בחובת הלבבות תראה מה כותב. אומר וראית במו עיניך, ולא זר סיפר לך, אתה לא אחרת, עשה לי ניסים, נגע לי ביד, רפי ריפה לי אותה, דרב לי את זה, לא, לא אחרת, לא, הביא לי קמאה, עשה לי סגולה, עשה לי פור, קישף אותי, עשה לי שלוש מחטים סינים, מחט הבגרות, לא, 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 אומר ראית במו עיניך, חכם בתורה, גדול, ענק, בקי, טענה, שדיברו עליו ונפגע. אומר וראית אחד קטן שחזר בתשובה יומיים. רק פתח ספר, התחיל ללמוד. שזלזלו בו ודיברו עליו ושתק, גדול הוא מאותו תנא שלא שתק. קח עכשיו אדם, פה, אנחנו, אני, הכי פשוט פה, אחי, כלום פה, קח אותנו עכשיו, מישהו מדבר, אומר, זה, וזה, מה ככה, איך שנראה, איך שיוצא, מכיר את אלה ש, אתה נפרד ונכנס לאוטו, אתה אומר לחבר, איזה טמבה, זה, זלזל, מה, כן, איך, קדוש ברוך, כמה שאתה לא תהיה גדול, וזלזלת בו, קראת לו עכשיו טמבל, אתה הכי קטן בעיניי. והוא שיגיע לאוזניים שלו, שאמרת עליו טמבל, והוא בא מחבק אותך, מנשק אותך, גם שהוא באמת טמבל, הוא הכי גדול בעיניי. זה לא פשוט להיות פשוט. לא, פשוט. כך אמר האדמו"ר, היהודים ארבע עיניים הרב אייל גולן שליטה. יאללה, אייל גולן וישב. יש לו בטוח. ואין, אין שנוי. אין שנוי. אומר רבי צדוק מלובלין.
אין שנוי אצל השם מאדם זוהמה שבו נמצאת קליפת זוהמת הנחש שמסתכל הוא בעין מזלזלת ובעיניו הגדולות כולם קטנים. מי שלא עובר לידו הוא אומר, איזה, אני גידלתי אותו, אני עשיתי אותו, אני אעשה ממך גדולה, אני אעשה ממך, אני אפתח אותך, אני אגיד, מה זה, אני לימדתי אותו, מה זה, זה שלי, זה, הוא שייך לי, זה גאוותני. ברח. אומר הקדוש ברוך הוא, העיניים שלך גדולות, בגלל זה אתה רואה את כולם בתור קטנים, אתה רואה אותם נמלים, ג'וקים. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי צדוק הלובלין, זה נמצאת בו זוהמת קליפת הנחש. זה שנאמר שהנחש אמר לאישה והייתם, אך הייתם כאלוקים, זה עד היום, אומר רבי צדוק הלובלין, עד היום, זה ירד גאווה לכל בני אדם עד סוף הדורות. המשפט של הנחש הזה, שעה, נדבק, שאתה חושב שאתה שווה משהו. אני השקעתי בו, מה זה? אני קניתי לו, מה זה? אני עשיתי אותו. משהו זה אני! קניתי, מה זה? גאוותן. נחש. נחש משקפיים. יא, קיצוב, יא, רננו! אתה רואה אם אתה חבר מצליח. שוכני אפר. כתוב? יא, קיצוב, רננו, שוכני אפר. יום אחד יבוא, יקומו אנשים מהמיטה. יקומו, פה יש לכם בית תלמין עם קומות פה, בירקון, נכון, ירקון. רואים אותו, אין. ירקון, כן, כפרה, פה רואים גם, מפה רואים גם את החיים, גם את המתים מפה. זה עד עכשיו, עוד מעט זה גם בא עם שלט. תראו מה כותבים רבותינו, יקיצו וירננו, שוכני אפר. אומר רבי צדוק מלובלין, אומר, ככל שהיית יותר שפל ונמוך קומה, כך תקום יותר מהר. וככל שהתגאית הרבה יותר, קימתך אינה, אתה לא יכול לקום. אתה חשבת את עצמך, אני כלום קרקע? שאתה מפיל, נגיד אפילו אייפון, מפיל אייפון, צמוד לרצפה נופל, נשבר לו. תפיל אייפון מקומה 20, הוא לא יכול לקום יותר, נגמר, נכון? ככה בן אדם. ככל שהיית יותר גבוה, אני חושב שאני הכי מרומם ואני הכי, אני לא יכול להקים אותך, אתה ירדת למטה, אתה ירדת כל כך נמוך, אי אפשר להקים אותך. אבל שבעודך בחייך היית כל כך נמוך, גם שמדי פעם נפלת, אבל היית נמוך. אני ישר מרים אותך, יש לך שדה קטן, אני אסדר אותך, אני ארים אותך. זהו. ולענבים מיתן חן. עדיין ענבה יש חן, יש לו חן. חן, כיף לדבר איתו, כיף לדבר. שאתה מכיר אותו, עזב שאתה לא מכיר אותו, אתה סתם שונא אותו, ואתה לא מבין מי הוא, אתה סתם וקנה בו, וכל הזמן אתה מחפש בו רק משהו רע. יעשה לך אחי, תמיד תחפש בו משהו רע, כי אתה בעצמך רע. כשאתה מכיר בן אדם ואתה מכיר את האישיות שלו, את הפנימיות שלו, אתה מתאהב בו, למה? כי יש לו חן. מה החן שיש בו? הענבה. לענבים ייתן חן. יש לו חן. למה? חביב, כיף להיות איתו. כיף לשבת איתו, מה פשוט, הוא כיפי, הוא אוכל איתך, זורם איתך, מדבר איתך, הכל כיף איתך, הוא אותם, אתה מרגיש כאילו, אתה מרגיש בו, יושב מולך עכשיו עשיר, מה זה עשיר, עשיר, מה זה עשיר? יש לו חצי מדינה שייכת לאבא שלו, ולא. הוא יושב איתך והוא נהנה עם חיים איזה טורטייה של 12.90, מה זה, הוא אוכל איתך פיצה, מגש ב-19.90, הוא אבסוד, אבסוד, עושה איתך ברכת המזון, מתרגש, אומר לך איך הייתי רעב וזה, ו... אומר לך, מה, בוא נחתל אני ואתה. לא, בוא לבלחני, מה, עם מי אני אלך? יש לי... אתה עם איתי, כל המדינה מחברה. לא, אני, איזה מדינה אני. סתם, נשימה אני. אומר הקדוש ברוך הוא, בני אדם יאהבוך, ואני יותר מבני אדם יאהבך. אני אוהב אותך יותר. למה אתה כלום? אתה פשוט, אתה. יהיה לך חן. אומר דוד המלך, לא גבה ליבי! ולא רמו עיניי. הלב שלי לעולם לא חשב שאני יותר טוב ממישהו, והעיניים שלי בחיים לא הסתכלו אליך מלמעלה. באיזה מזמור תהילים זה כתוב? קוף למד א'. מה גימטריה קוף למד א'? שם של יצר הרע של סמך מם א' למד. כך קוף למד א' בתהילים, קוף למד א', זו אותה הגימטריה של סמך מם, א' למד.
למה? כי מי שיש בו את הגאווה, השטן נמצא בתוכו. יכול לדבר דברי תורה, מתורה, איזה דברים, אבל זה לא מדבר, זה עשית רח, לא מדבר, הקליפות. רבי אלי מלח מליז'ן, זה קודש קודשים, תראה מה הוא אומר, אז אתה אומר לי מי זה? אומר, בוכה, היה בוכה, אומרים תמידה, מה אתה בוכה, רבנו? מה אתה בוכה? אתה בטח חכה כבר להיפטר, ללכת, לשבת עם הצדיקים. אתה בטח כבר בוכה, אומר, נמאס לך מהכדור הזה, אתה כבר לא יכול לשרוד, אתה בטח אומר, אני רוצה שאת עם הצדיקים. אמר לו רבי אלי מלך מליז'ן, זה גם אמר לתלמידו, אני בוכה כי עוד לא נברא גיהנום לעבירות שלי. אני ממחכה למעלה, זה רשע, אין לו כזה גיהנום. והיה בוכה. אל תראו אותי צדיק היום, תראו אותי רשע. אני לא שווה, כלום, אם תחשבו שאני צדיק, אוי ואבוי, יעלה לי טיפת גאווה, אני חושב שאני טוב, אוי, אני, כל העולם שלי, אז זה הגיהנום הכי גדול. על צדיק גם להגיד דבר כזה? על עצמו יכול להגיד. זה הגאווה הזאת. זה הגאווה. איך כותבים גאווה? ג' א' ו' ו' ה'. שים לב. תחילתה של גאווה, סופה מה היא? שים לב. גאווה, תחילת הגאווה, מה סופה? שים לב, אותיות גאווה זה התחילה. מה סופה? קח את הג' איך כותבים ג' באותיות? ג' י' מ' ל'. נכון? מה האות האחרונה בגימל? למד. א', א', למד, פ', מה האות האחרונה? פ'. ו', מה האות האחרונה? ו'. יש לנו פ', למד, ו', ויש לנו ה', ה', אות האחרונה, י'. איזה אותיות? ייפול. גאוותן נופל. סוף הגאוותן ליפול. אתה מתגאה עליי? אתה תיפול. אתה מתגאה על אחרים? אתה תיפול. לפני שבר? גאון, אני אתן לך? אה? איך בקיץ יש גאות? אה? הים עושה אף? מה? בחורף? שפר. כפר. ברקים, רעמים. אבל מדור לדור זה הולך ורק מדרדר. רבי נחמן כותב. רבי נחמן כותב. רבי נחמן כותב. אם כל הדור היה בעלי ענווה, היה מגיע משיח. כי מי שבעל ענווה לא יכול להגיע לשום צרה ורעה. אבל אומר רבי נחמן, יכול להגיע משיח במלחמות קשות, בחולאים קשים. מתי? שכל העולם מתמלא בגאווה. אתה רואה את אלה שהולכים במסלולים, בזה, שלושה ימים סגורים ברחובות? ועכשיו פה נתן... איך הם קוראים לעצמם? הם לא קוראים לעצמם מצד הענווה. איך קוראים לעצמם? מצד הגאווה. למה הם יודעים שגאווה זה הדבר הכי תועבה שיש בעולם? הם קוראים לעצמם תועבה. בלי קשר שמה שהם עושים זה תועבה. הם מכנים את עצמם בכינוי גאווה, שזה התועבה הכי גדולה. איזה גאווה. איזה גאווה. בגלל זה המצעד הזה שלנו. מה אתה אומר על הקורונה, הרב? משהו קצת... על הקורונה אני אומר די לך, אני תשמע, אני לא שותה בירה, אבל הלוואי שקורונה יהיה רק בירה. מה אני אגיד אתה? לא שם לב מה שאמרנו עכשיו. הקורונה הזאת זה איתות קטן לגאווה. מה זה? זה איתות קטן לגאווה. די לך, היום... שיב את כל עם ישראל ברוך השם בפסח בישראל. איתות קטן לראות כמה הוא גדול. אף אחד לא נסע. 2.5 מיליון יהודים היו צריכים לצאת מארץ ישראל בפסח. שים לב, כל אלה שיש להם את כל השופוני, אין להם למי להראות יותר. שם אותם בבידוד. יש לו פרארי, והיא בחנייה. בבידוד. יש את הרבנים האלה שמתים על נשיקות בידיים. עכשיו יש את אלה, לא רק המתים. אומר לך גם צד שני כפר, כאן לא נשק, אתה פה, גם פה. עכשיו אפשר לנשק, זה... אין נשיקות. אין! הוא ככה עושה לעצמו, גאוותן זכו, אין! מכיר את אלה? ונשק אותו ככה, הוא עושה ככה, ככה, כזה, כאילו לא רוצים לנשקו אותו, כן, עוד אחד. עוד בוסה, עוד בוסה, עוד בוסה, כן, כן, עוד בוסה, אה? עכשיו אתה רואה אותו, אתה לא מתקרב אליו, כזה, כאילו... אז הקורונה עשתה, עשתה, עשתה. השם מטבח נתן... הורידה את הגאווה, מנשק, הורידה את הגאווה. נתנה עוד לכולם. הורידה את הגאווה. היה ככה לך, אם בן אדם בא אליך וזה, הוא עושה לך ככה וזה, אתה עושה לו, אני פשוט, אני מקורונה, הוא בורח, הוא בורח, הוא בורח, הוא בורח, הוא בורח, הוא בורח. דבר קטן שלא ראו אותו בכלל באוויר ונהיה מטוס.
איך מישהו אמר, למה שאני אפחד מאלוקים שאני לא רואה אותו? וכולם מפחדים מקורונה שעוד לא ראו אותה. משפחת יחזקאל, אהובים שלי, אחים יקרים ואחיות, מקווה שהתחזקנו ככה מהשיעור הזה. השיעור הזה הוא לא רק ששמור לכם בלייב, וגם יצא בעזרת השם בשידור החוזר בקרוב ככה. אז מה הצדיק שלי שלומי? שיהיה השיעור הזה בעזרת השם. כן, אז אני ככה ברוך השם רוצה לאחל לכולכם, לכל המשפחה, רפואה שלמה, שהשיעור הזה יתקיים בנו, שנהיה בעלי ענווה, ענוותנים, של הענבים ייתן חן. ואיך שנאמר על משה רבנו, משה רבנו היה קדוש, עליו נאמר רבנו הראשון. הוא קיבל ספר, איזה ספר? הוא לא קיבל ספר, קיבל ספר תורה. הוא לא קיבל איזה ספר אלגברה או מולדת. הוא קיבל ספר תורה, הוא לא קיבל אות הוקרה מאיזה נשיא, או איזה פרס נובל. הוא קיבל ספר תורה. אומרת הגמרא, ומשה רבנו שומע שיום אחד יבוא אדם בשם רבי עקיבא, וכולו נופל על הרצפה, אומר לו, מי אני בכלל? יבוא רבי עקיבא, תן לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבין למה אתה ראוי? כי אתה איש האלוקים. והאיש משה ענב מכל האדם. אחד כמוך יוריד למטה לעם ישראל ספר תורה. למה? כי אחד שדיבר עם אלוקים יכול לרדת לעם ולהיות בגובה שלהם. אתה יכול לרדת אליהם. לך. אתה ענב. שיהיה לכם הורה, תורה, מה צדיק שלי? כל העם ידע שהוא דיבר עם האלוקים? בטח, בטח. מה עשה 40 יום בהר סיני? בהר... בהר הרצל. זה מותר לו להגיד דבר כזה? מה עשה 40 יום? מה עשה 40 יום? מה? שיחק דורקים? ירד אחרי 40 יום עם הקדוש. דיבר עם הקדוש ברוך הוא. ירד, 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 ירד לתחתית של התחתית של הקרקעית. ודיבר אליהם בגובה העיניים. הייתי עכשיו עם השם, אבל אני לא שוכח שאני כלום. כל הברכות שבתורה יהיו בבית הזה. בעיקר תורה שהיא אורה וששון ועיקר. אני מודה לכל הקהל בבית שצפנו בשידור לייב. אני מודה לכל אחד ואחד שיושב כאן. אנחנו מודים לך גם. מוטי אהוב שלי, הנעמת לי את השיעור. נתת לי... מוטי, אל תודה לו על המטרה הבאה היום בקריס. זה לא להודות לו, לא. עזוב, עזוב. עזוב אותך. למה באת? שלא יהיה לך בית. למה באת? למה באת? שלא יהיה לך בית, אתה יהיה לבכות. הם אמרו לי תודה. עכשיו אני אתאר את מוטי בלילה, במיטה. הרב יחמיני מול המצלמות, הלך עליי. מה אני שווה? מה אני שווה? למה ככה? תורידו את זה בעריכה, כבוד הרב, תורידו בעריכה. אני מודה לכם על השיעור הזה. מי ייתן ונרבה פה שיעורים, ונגיד תורה ונאדיר. אני פונה ככה לכל הקהל בבית בתודה גדולה על כל התמיכה בארגון בימים קשים, בימים כאלה שהם ממש לא קל. אני מודה לכל האנשים בבית שתומכים בארגון הזה, שעוזרים להתקיים ולקיים שיעורי תורה כמו היום. בשביל שנביא את כל המערך הזה כאן, את כל מה שאתם רואים כאן, כדי שנעביר שיעור לא מול מאות אנשים בבית כנסת, כי אי אפשר, אלא מול אלפים, אפילו לא רק בארץ, אלא בעולם. עכשיו יושבים ורואים אותנו בלוס אנג'לס, ובניו יורק, ובהרבה מקומות, ברוך השם, שאיך שאני יוצא משיעור, אני מקבל תגובות מכל מקום, בארץ ובעולם. אז בוא נעשה את זה כל שבוע, רבי. בעזרת השם יתברך, אנחנו פה... איך אנחנו מסיים עכשיו? איך מסיים את השיעור? תכף מסיים את השיעור, ורק לפני שנסיים נלמד דבר אחד. מה השם רוצה מאיתנו? מה השם מבקש מעמך? אנחנו תכף אומרים, רבי חנניה בן הקשיא אומרים, שמה רצה הקדוש ברוך הוא? זכות ישראל. הוא רוצה זכות אותנו. לתת לנו זכויות. מה הם? להגדיל תורה ולהדיר. להגדיל תורה ולהדיר. להגדיל תורה ולהדיר. זה הזכות. השם רוצה לעשות זכות עם ישראל. ולפיכך הרבה לנו תורה ומצוות. שהתורה... זאת תורה, והמצוות הן בתוך התורה, ושיעור תורה זה כל המצוות כנגד כולם. זה מה שהם רוצה. כדי שנגדיל תורה ונעביר. מי שרוצה להזמין שיעור בבית, 050-63-222-63,
זה המקום להגיד שוב תודה לבעלי הבית, בעלי אכסניה, בעלי כל הממתקים וכל המתוקים וכל המעדנים שיש כאן. שיש שולחן זה כשולחן של אברהם אבינו עליו השלום. אמן. שכל רעמנו יאכל, אמן. כל צמרנו ישתה, ולא יחסר בו שום דבר טוב. אמן. ושתהיו בריאים ומאושרים לעולמי עד, לעולמי עולמים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.